את ירון ידן, שהוא מייסד ארגון דעת אמת ומפלגת אור, והוא פעיל בולט למאבק להפרדת דת ומדינה בישראל. וההרצאה היא על רב שחזר בשאלה, מעניין איזה רב. מי זה? מי הוא? טוב, ערב טוב. אני אתחיל לספר קצת על עצמי, כי בעצם הסיפור על עצמי הוא משקף ספקנות. ספקנות בעצם שבאה גם לידי ביטוי מעשי. כי יש הרבה אנשים שהם ספקנים, אבל חיים את החיים המעשיים שלהם במקביל לספקנות שלהם. ומה שאני מרגיש שמתייחד אצלי, זה שכשאני יש לי ספקנות, אני משנה בעולם המעשי. ובעצם בנקודה הזאת אני אתמקד. והסיפור האישי שלי הוא די משקף. אני הייתי 17 וחצי, גדלתי בבית חילוני. בית חילוני שלא כל כך ברור מבחינת המסורת. ובשנת 1978 חזרתי בתשובה. 1978 זה תחילת הגל ההמוני של החזרה בתשובה. באותה תקופה חזר אורי זוהר, קוקי קרנון. זה היה הגל הראשוני שבחברה הישראלית פתאום התחילו גל וחוזרים בתשובה, והייתה רק ישיבה אחת שקיבלה את החוזרים בתשובה, זאת הייתה אור שמח בירושלים. במשך 17 שנים אני בעולם החרדי, בזרם הליטאי ששייך ליהדות התורה, כאברך שתורתו אומנותו. אברך שתורתו אומנותו זה מונח משפטי. כלומר, מדינת ישראל נותנת לכל אברך תצהיר אחת לשנה, ואני חותם, הריני אברך שתורתו אומנותו, ויש לזה משמעות מעשית. והמשמעות היא שאני לא צריך להתגייס, אני משוחרר, אני לא מתחמק, אני לא עריק. מדינת ישראל משחררת אותי. באופן חוקי לחלוטין. דבר שני, אני מקבל מלגה ממשרד החינוך. אני בן 35 ואני מקבל עדיין מלגה ממשרד החינוך. של כמעט 1,000 שקל לחודש. דבר שלישי, אם האישה לא עובדת, אני מקבל הבטחת הכנסה כאברך שתורתו אומנותו. במשך 10 שנים כשאני לומד בכולל ועולה במעלות בתורה, אני מתמנה להיות ראש כולל. שראש כולל זה בעצם מתחיל ללמד תלמידים, אני מתחיל להנחות תלמידים בתחום ההתמחות שלי בעולם החרדי, שזה פסקי הלכה. בעצם אני מומחה לפסקי הלכה בחברה החרדית הדתית, כאשר פסקי הלכה, מונח פסקי הלכה או פוסק, המשמעות של פוסק זה בעצם משפטן, זה עורך דין. הרב עובדיה יוסף, כשאומרים לכם הרב עובדיה יוסף הוא גדול הפוסקים, הכוונה הוא יועץ משפטי לא רע, הוא מכיר את החומר, אבל הוא לא מחוקק, הוא לא משנה הלכות, הוא לא מסוגל לעשות כלום. הוא כבול במערכת המשפט של ההלכה שנוצרה במאה החמישית לספירה, והוא בעצם מעביר מידע. כבוד הרב, מה עושים במקרה פלוני אלמוני? מותר לאישה לשיר? הוא אומר לה, רגע, פותח את הגמרא, והוא רואה, אוי, קול באישה ערווה. אסור. הוא אין לו שום דעה מעצמו. זה בעצם צינור של מה שכתוב בתלמוד למאמינים, לקהילה המאמינה. תוך כדי שאני מלמד את התלמידים, התעורר אצלי ספק באמונה. אני לומד בעצם מתוך אוהלה של תורה, מתוך ארון הספרים היהודי
הלגיטימי בעולם הישיבות. תבינו, כשאני מדגיש ארון הספרים של עולם הישיבות, כלומר, תלמוד בבלי של עדין שטיינזלץ לא נכנס להם. יש להם ספרות בתוך ארון הספרים, גם צנזורה פנימית, ויש להם הכשר לספרים מסוימים שמותר להכניס לעולם הישיבות. ומתוך אותם ספרים המקובלים בעולם הישיבות מתעורר אצלי ספק. מתוך אוהלה של תורה, מתוך זה שאני מלמד את התלמידים, מתחיל סדק באמונה, ובמשך 6 שנים אני בודק את הספק. אלה 6 שנים הכי מרתקות בחיים שלי. בכלל המצב של בדיקה של ספק הוא ספק של החיים היומיומיים שלי. זה סערת רגשות. במיוחד כשאתה נמצא בקהילה סגורה, ואתה הולך עכשיו ויוצא ומתכוון לצאת נגדה. ואני רוצה עכשיו לשתף אתכם, לפני שאני אשתף אתכם, אסדר לכם קצת סדר, שתהיה לכם תמונה באופן כללי. אחרי 6 שנים שאני בודק ומכריע ומקבל החלטה, אוקיי, לא מתאימה לי הקהילה החרדית, אני משכנע את האישה, יש לי כבר 7 ילדים בעולם החרדי, לומדים בחדר ובבית יעקב, מצליח לשכנע את האישה, ומזמינים מסעית באמצע הלילה, מעמיסים הכל ואוף, עוברים למקום חילוני, כאשר המעבר הזה, אני לא יודע אם אני יכול להעביר את החוויה הזאת. זאת חוויה רגשית, מאוד קשה להעביר חוויות. אבל זה תהליך, זה מעבר שנקרא, שנגדיר אותו הגירה. אני מהגר, עברתי רק 5 קילומטרים. מהקהילה החרדית למקום החילוני. 5 קילומטרים קו אווירי. זאת הגירה, אני עולה חדש, ללא עולים חדשים, ללא סל קליטה, במקום שאין לי מקצוע, עם 7 ילדים, ואני צריך עכשיו להתמודד עם העולם. קשה, פשוט קשה, אבל הנקודה הזאת שאני רוצה להעביר, אתם רואים אברך עם העגלה בסופר, קונה קילו עגבניות, ואתם קונים איתו ביחד קילו מלפפונים, יש 2 עולמות שונים. זאת חוויה, זאת תפיסת עולם שונה, כותבית, לחלוטין. אתם מדברים אותה שפה, קונים את אותם מוצרים, ואתם שניכם שונים לגמרי. בשנת 1994 עזבנו את הקהילה החרדית. בשנת 1995 נרצח ראש ממשלה בישראל. נרצח ראש ממשלה על ידי אדם שומר תורה ומצוות, שמסביר שהוא ירה בראש ממשלה ממניעים של שמירת תורה ומצוות. הוא אומר את זה. ואז אני מתחיל את הפעילות הציבורית שלי בחברה החילונית. לא הכרתי לכך. נדהמתי. הייתי מופתע. היה ארגון שנקרא עם חופשי, שהקים אותו וייסד אותו אורנן יקותיאלי, זיכרונו לברכה. אתה רוצה פוס? יש שתייה. והתחלתי להרצות בפני הציבור החילוני אחרי רצח רבין ב-1995 במסגרת עם חופשי, שהמטרה של ההרצאה להסביר לציבור החילוני את הקשר בין הרוצח לנרצח. הייתי מרצה טירון, הייתי בא עם מזוודה מלאה ספרים. הייתי אומר להם, תראו, הוא אומר, הייתי מצטט את מה שיגאל עמיר אמר. ועכשיו אני מסביר לכם, הנה על ספרי הקודש, ואני מקריא לכם פק, במשך שעה אני מקריא להם את הטקסט,
והייתי בטוח שגם אם רוצח אומר, ואני מביא להם את הטקסט שתואם את המקרה, יגידו, וואו, נתעוררו. מה הייתה התגובה? אתה לא מבין? אתה שונא ישראל. יש לך שנאה כי אתה יצאת בשאלה. אתה פעם היית חרדי, אז אתה שונא אותה. ואני לא אמרתי כלום עם ילד. כלום לא אמרתי משלי. אני הקראתי, ציטטתי. הוא אומר. אמרתי, אוקיי, הרצאה ראשונה כאן. שנייה, שלישית, בכל מקום, רוב הציבור החילוני ממאן לשמוע את העובדות. ואז אני מבין שיש פה הונאה עצמית, שורשית, עמוקה, שאין לי סיכוי לבוא בצורה כזאת בוטה. הציבור לא יקבל את זה. ואז אני מתחיל לרכך את ההרצאה. מרגיש כמו איזה אבא לתינוק שמתחיל להסביר לו מוצי פוצי, אל תדאג, אני לאט לאט רוצה למשוך אותך בחוטים כדי שתבין לאט לאט. זה המצב של החברה החילונית. הבן שלי בכיתה ב' נכנס לבית ספר החילוני בשנה הראשונה, ואנחנו מקבלים איגרת למסיבת קבלת ספר התורה. בסדר? אוקיי, גם אני כשהייתי בכיתה ב' קיבלתי. אבל בהזמנה כתוב שהילדים צריכים לבוא עם חולצות לבנות בבית הכנסת קדושי השואה בקריית התקווה. אמרתי, וואו, קודם כל, למה עושים מסיבה רק ללימוד ספר התורה? מה עם מסיבה ללימוד פילוסופיה או ספינוזה או יצירה או תיאטרון או מתמטיקה? מסיבה? ספר התורה. זאת לבנות. טוב, מה אני אעשה? אני מקבל את המרות. בא לבית הכנסת. מי מופיע שם? המורות עומדות בצד, מופיע שם הרבי. ומרצה בפני התלמידים, בפני הילד שם. אני עוזב את הקהילה החרדית, שהיא נגד הדמוקרטיה והנאורות והשוויון. שמח וטוב לבב שאני בא פתאום לחברה החילונית, לחברה הפתוחה, הספקנית והנאורה. פתאום אני מוצא את עצמי בבית כנסת, מול רבי, שמה הוא אומר לילדים החמודים והקטנים? אתם יודעים ילדים? אומר להם הרבי, אלוהים הוא מאוד ג'נטלמן. לפני שנתן לעם היהודי את ספר התורה, הוא בא לישמעאל, הוא בא לעשו, שאל אותו, תגיד, אתה רוצה את ספר התורה? עשו שאל את אלוהים, ומה כתוב אצלך בספר התורה? אלוהים אומר לו, כתוב לא תרצח. לא תרצח, אז אני לא רוצה. בא לישמעאל, אמר לו, אתה רוצה את ספר התורה? אמר לו, ישמעאל, מה כתוב בספר התורה? אמר לו, כתוב, לא תגנוב. אמר לו, לא תגנוב, אז אני לא רוצה. עד שבא לעם היהודי המתוק והנחמד אמר, נעשה ונשמע. אני נחרדתי. מה המשמעות של הסיפור? אנחנו היהודים, שפתיים נשאר. הגויים רוצחים וגנבים. לכן לא רצו את ספר התורה של אלוהים. ואני בא בזעם למנהל. תגיד, זה המסרים שאת נותנת לילד שלי. ואיך היא מגיבה? ספר התנ"ך זה ספר הספרים. אני אומר לו, אוקיי, את יודעת מה כתוב שם? את יודעת? תמני לי אפילו את 10 הדיברות. היא לא יודעת. אני צריך להסביר לה, אני שואל אותה. את דוגלת, את תחנכי את הילד שלי לאיש באמונתו יחיה? כן? אני אומר לה, את יודעת מה כתוב בדיבר השני? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אלוהים לא מוכן שתאמין בגישו אחר. אין איש באמונתו יחיה. אם אתה תלך ותאמין במישהו אחר, אומר אלוהים, אני כמו גבר קנאי לאשתו.
גבר קנאי ואשתו מזהיר את אשתו, אם תלכי לגבר אחר, אני אכסח אותה. בא אלוהים, הוא גבר, אלוהים הוא גבר. גבר חזק. הוא אומר לו, יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כי אם יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אני אל קנא. אני קנאי. ואני פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל רבעים, ואני אכסח אותך עד הדור הרביעי. אין איש באמונתו יחיה. זה ספר הספרים. אנחנו ככה נתנים את זה. והבנתי את החיות שלי כשאני עומד לפני ציבור חילוני, שהזהות היהודית שלו, שאחד מהצרכים הבסיסיים של האדם זה זהות ושייכות, יש לה לינק וקישור לדת האורתודוקסית. ועכשיו כזה לאט לאט כמנתח אני צריך להתחיל להפריד בין הזהות היהודית לבין הדת. זאת המשימה קשה. כי אני נהפך להיות קיצוני. איזה קיצוני אתה. איך אתה לא מבין ואתה שונא, ואני נהיה פשוט רע. פשוט רע. ואני מבין את זה, אני כאילו מרגיש שאני בא לי ילד קטן לבן שלי ואני אומר לו, לא, היום אתה לא תעשה, אני מציב לו גבולות, והוא אומר, אבא, אתה לא אוהב. זאת התגובה. וזאת הסיבה שהקמתי ב-1998 את ארגון דעת אמת. ארגון דעת אמת זה ארגון שמציב מראה לדת היהודית. אתם רוצים דת? תכירו אותה. הנה היא אומרת, כל הציטוטים, תכירו אותה. יש לכם זיקה יהודית לדת? תכירו את הזיקה הזאת. תכירו, תתמודדו איתה. וב-2007 ייסדתי מפלגה. מפלגת אור, והמניע שהקמתי את המפלגה, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה בכל העיתונות את חלוקת מספר התלמידים לכיתה א' במדינת ישראל. במדינת ישראל במערכת החינוך. יש 4 מגזרי חינוך. הממלכתי כללי, החרדי, הממלכתי דתי והממלכתי הערבי. ההורים שרשמו את ילדיהם בכיתה א' בשנת 2007. לפי הרישום אנחנו יודעים את הפיצול של החברה הישראלית, כי יש 4 מגזרי חינוך. בממלכתי הכללי 35%. בחרדי 25%. בממלכתי דתי 15%. בממלכתי הערבי 25%. ואני 3 ימים לא יודע מה אני עושה. אני אומר לכם, אני לקחתי את זה כל כך קשה, פתאום ראיתי את העתיד שלנו. כי הילדים האלה שבכיתה א' הם יגדלו, מה נעשה? הם גודלים. יודעים, אחד הדברים המוזרים, אני פשוט עכשיו תוך כדי דיבור, אני נזכרת את זה. לפני זה כמה חודשים, יוסי שריד, שהיה שר חינוך, לפני 2-3 היה איזה סיפור מישיבות הסדר, והוא כתב כתבה, מאמר, בעיתון הארץ, שהכותרת שלו חטאתי. מה הוא חטא? ואז הוא מספר שהוא היה שר החינוך, הוא אישר את מסלול ישיבות הסדר. והוא מסביר למה הוא שגה וטעה עם ישיבות הסדר. הוא אומר, לא ידעתי אז שהם התרבו. מה קורה פה? אתה לא יודע שאם משפחה מביאה 8 ילדים, אז הם מתרבים? יש פה איזה משהו לא סביר. חבר'ה, זה כאילו אנחנו נמצאים במשהו לא הגיוני. נפגשתי עם יולי תמיר כשהייתה שרת החינוך. ושאלתי אותה, איך את נותנת לגיטימיות כשרת חינוך למסלול חרדי שבעצם מחנך נגד מדינת ישראל? ביום העצמאות הבן שלי כשהיה בכיתה A בחדר, הרבי היה בא אליו לכל הילדים, הם היו לומדים, לא היה חופש, לא היו חגיגות, והוא היה מסביר להם שמדינת ישראל, הרב מבריסק אמר
שהציונים, מייסדי המדינה, אתם חושבים שהם הקימו את המדינה כדי להיטיב עם היהודים? לא ולא. ככה נסברים ליד דרך החדר. בתקציב שיולי תמיר נותנת. הציונים הקימו את מדינת ישראל, המטרת על שלהם, להחריב את עולם הישיבות. זה מה שאני אומר. ילד בכיתה ה' לומד, מדינת ישראל היא תקלה ונכשוס, ויש להם מניע ורצון להחריב את עולם הישיבות. ואז אני שואלת, יולי תמיר, תתקצב את המוסדות האלה? מה התשובה שלה? פרופסור לפילוסופיה. יולי תמיר היא פרופסור לפילוסופיה. היא משיבה לי, אני בעד רב תרבותיות. ואני אומר לה, אבל רב תרבותיות, גם אני בעד. רב תרבותיות יכולה לשרוד בתנאי אחד, שכל התרבויות נותנות לגיטימיות אחת לשנייה. ברגע שתרבות אחת לא נותנת לגיטימיות, אין פה רב תרבותיות. והנה המגזרי, יש לנו עכשיו 4 מגזרי חינוך, רק תרבות אחת נותנת לגיטימיות לכולם. היתר לא, הציבור החרדי לא נותן לגיטימיות. הציבור הממלכתי דתי לא נותן לגיטימיות. והממלכתי הערבי, שהם בעצם מתחנכים לזהות פלסטינית, גם לא נותנים לגיטימיות במדינת יהודית דמוקרטית. משמעות היא ש35% בלבד לכאורה מתחנכים על פי חוק יסוד במדינת ישראל. חוק יסוד אומר כבוד האדם וחירותו על פי ערכי מדינה יהודית דמוקרטית. מי מחנך את כבוד האדם וחירותו על פי מדינה יהודית דמוקרטית? זה רק 35%. אז אני אומר, חבר'ה, חייבים לעשות. כי הציבור, גם המנהיגים, גם הפוליטיקאים, לא הבינו, לא השכילו לזהות את שורש הבעיה. ואז אני קם, פונה לציבור ומקים מפלגת אור, ועד עכשיו אני פועל. כמעט 24 שעות, בלהט, בתחושת שליחות אמיתית. לא יודע אם אני אצליח, אני מקווה להצליח, ואני יודע שזיהיתי בעיה ונלחם. עשיתי כל מה שאני יכול. וברגע שדפי ההיסטוריה יבואו ויגידו כך וכך וכך וכך, אני יודע כרגע שאני נלחם. זה השבתי שלי. וזה אני גם פה. אולי גם אתה אומר שאפשר לעשות זה להביא ילדים. אנחנו לא רוצים להביא ילדים. זה לא בקשה ריאלית, אנחנו לא יכולים להביא ילדים. הפתרון הוא לגרום להם, לציבור הרב הזה, להיות איתנו. להיות יחד איתנו. יש לי חלום שאזרחי מדינת ישראל תהיה להם סולידריות ולגיטימיות עם מטרת על משותפת. מה שאין היום. זה החלום שצריך להיות פה של כולנו, ואנחנו צריכים להילחם למען החלום. בלי מלחמה, איך קיקרו הנואם הדגול של האימפריה הרומית אומר, בשעה שהחירות של האדם נגזלת, אל לאדם להחריש. כי אדם שמחריש בשעה שחירותו נגזלת, חירותו תיגזל. ואתם יודעים מה קרה בשנת 528 לספירה? המוסד האקדמי האחרון של אפלטון נסגר, הנצרות סגרה אותו. זהו, ונכנסנו לעולם החושך במשך 1000 שנים עד שפתאום התעוררו והתחילה המהפכה המדעית. 1000 שנה הנצרות החשיכה את עולם האנושות. למה? כי אלה שחפצו בחירות שתקו. אני עכשיו מחזיר אתכם קצת, אני נסחפתי בלהט. אני חוזר אחורה, אספר לכם את הספק. את הספק באמונה. כדי להסביר, טוב כזה סוויץ' כזה באנרגיה, כדי להסביר
את הספק באמונה הדתית, אני צריך להסביר לכם מהו הבסיס האמוני שבו התחיל אצלי ספק. כדי להבין מה הספק באמונה, צריך להכיר את האמונה. ומהי האמונה הדתית? שהיא לא כל כך ברורה אפילו לציבור דתי. על אחת כמה וכמה לציבור חילוני. כדי להסביר את האמונה הבסיסית שבה התחיל אצלי ספק, אני אתחיל בסתירה פנימית שיש לציבור הדתי, סתירה פנימית קשה, שהתשובה על הסתירה הזאת היא האמונה הבסיסית. היא האמונה הבסיסית שבה התחיל אצלי ספק. ומה הסתירה הפנימית הקשה שיש לציבור האורתודוקסי? כשאני לומד כבחור ישיבה או כאברך כולל מ-9 בבוקר עד 10 בלילה, במה אני עוסק כל היום? במה אני עוסק מ-9 בבוקר עד 10 בלילה? בגמרא שנחתמה במאה החמישית לספירה על ידי חכמי סורא, נהרדה ופומפדיטה. עכשיו זה נורא משונה. הציבור הדתי מאמין באמונה שלמה שאלוהים כתב את ספר בראשית, שמות ויקרא במדבר דברים במהלך 40 שנה במדבר. ומה עושה האדם הדתי עם ספר? אלה החוקים והמשפטים אשר תשים לפניהם. אלוהים בא ואומר להם, אני כתבתי לכם ספר חוקים. אלה החוקים והמשפטים אשר תשים לפניהם. והאדם הדתי מאמין שאכן אלוהים הכתיב את החוקים האלה. ומה עושה האדם הדתי בפועל? גולל את ספר התורה, דף אותו במעיל מהודר, מכניס אותו לתוך ארון הקודש, סוגר את הדלתות עם פרוכת ואומר לאלוהים, תשמע, כתבת ספר חוקים מעולה, אבל הוא יהיה בתוך הארון. עם איזה ספר אני אעסוק? איזה ספר אני אלמד? הגמרא. ספר התלמוד הבבלי. איך אדם דתי מסביר לעצמו שהוא מניח וזונח את ספר חוקי האל והוא עוסק בספר חוקי חכמי סורא, נהרדה ופומפדיטה? אני אחדד את הסתירה, אחריך את הסתירה. לא רק שהספר תורה מונח בתוך הארון, לא רק שאנחנו עוסקים אך ורק בתלמוד ובגמרא, אלא את האורחות חיים, את מערכת המשפט והחוקים של הקהילה הדתית, אנחנו קובעים על פי התלמוד בניגוד חזיתי לחוקי האל שכתובים בתורה. יש התנגדות חזיתית. אני אתן לכם שתי דוגמאות כדי שתבינו את הסתירה, כדי שהתשובה לסתירה תהיה יותר ברורה. כתוב בספר התורה, שזה אלוהים הכתיב על פי התפיסה הדתית, שאדם שרוצה להיות עבד אצל אדונו ורצה את אוזנו בדלת או במזוזה. עבד שרוצה להמשיך להיות עבד צריך לרצוע לו את האוזן. איך רוצים אוזן? לוקחים מסמר, לוקחים מרצע ונוקבים לו נקב באוזן. אבל כדי לנקוב נקב באוזן צריך קונטרה. כתוב בספר התורה שהקונטרה תהיה בדלת או במזוזה. מזוזה זה משקוף. באים חז"ל בתלמוד ואומרים לא, רק בדלת, במשקוף לא טוב. סליחה, אלוהים אמר בדלת או במשקוף או במזוזה. אנחנו חכמים, אנחנו הבוסים, אנחנו קובעים. הם אומרים את זה. אנחנו קובעים בניגוד למה שאלוהים אמר. איך זה מסתדר לאדם דתי? שיעשה רק בדלת ולא במזוזה, כפי שאלוהים אמר. דוגמה שנייה, כתוב בספר התורה שאדם שעבר עבירה צריך לקבל עונש במספר 40 יקנו. תן לו 40 מכות. באים חז"ל ואומרים לא, 39. סליחה, אלוהים אמר 40. אנחנו חכמים, אנחנו הבוסים, אנחנו קובעים. וכמה ייתן אדם דתי? 40 כמו שאלוהים אמר, או 39 כמו שחז"ל, חכמי סורא, נהרדה ופומפדיטה אמרו? יעשה כמו שחכמי סורא, נהרדה ופומפדיטה אמרו. איך זה מסתדר?
ואדם דתי שעוזב ומניח דברי אלוהים חיים והולך לדברי עשה ודאי. כשאדם דתי בא לעובדיה יוסף ושאל אותו שאלה, תגיד לי כבוד הרב, מה עושים במקרה פלוני אלמוני? ואיך הוא מתחיל את התשובה? הוא מתחיל את התשובה כתוב בספר התורה תללם תללם? לא ולא. כי ספר התנ"ך אינו רלוונטי בציבור הדתי. הוא יתחיל את התשובה, כתוב במשנה תללם תללם. אז הנה הסתירה. עכשיו התשובה לסתירה, שזו האמונה הבסיסית של הציבור הדתי, שבדיוק בה התחיל אצלי הספק. והתשובה לסתירה כתובה במשנה הראשונה בפרקי אבות, שאומרת כך: משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים ונביאים לאנשי כנסת הגדולה. כלומר, במעמד הר סיני, במהלך 40 שנה במדבר, העם היהודי קיבל מאלוהים שתי תורות. את התורה של משה, את ספר בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים, ובמקביל אלוהים פירש בעל פה את מה שהכתיב למשה, ואמר לו בעל פה למשה את הפרשנות שלו, וביקש ממשה, בבקשה, תעביר ליהושע בעל פה. ויהושע העביר לזקנים וזקנים, לנביאים ונביאים, לאנשי כנסת הגדולה, עד שבא רבי יהודה הנשיא ואמר, אוי אוי אוי, מחמת הצרות והגלות, שמא תשכח המסירה בעל פה, בוא נעביר את זה לכתב. הוא כינס את כל המסירה בעל פה לשישה, מי יודע? 6 סדרי משנה. כלומר, הבסיס האמוני אומר שמה שכתוב בתלמוד זה דברי אלוהים חיים. הנה זה היישוב של הסתירה. איך תיתכן שאדם דתי הולך לפי התלמוד אפילו בניגוד לדברי תורה? תשובה, מה שכתוב בתלמוד זה דברי אלוהים חיים. היות שזה חשוב שתבינו את הבסיס האמוני, אני אציג בפניכם את זה קצת באופן תיאטרלי. נניח, אלוהים בא ואומר למשה, תכתוב בספר התורה, שמי שרוצה להיות עבד אצל אדונו ורצה את אוזנו בדלת או במזוזה. משה כותב ורצה את אוזנו בדלת או במזוזה. מיד אלוהים מתכופף למשה ואומר לו, משה, מה שאמרתי לך בדלת או במזוזה סתם. התכוונתי רק בדלת, תגיד ליהושע ויהושע, זקנים זקנים, נביאים נביאים, לאנשי כנסת הגדולה, עד שבא רבי יהודה הנשיא ואמר, אוי אוי אוי, מחמת הצרות והגלות, שמא תשכח המסירה, הפרשנות האלוהית, בוא נעביר את המכתב במשנה. משה, מי שעבר עבירה צריך לקבל עונש במספר 40 יקנו. משה מיד כותב במספר 40 יקנו. מיד אלוהים מתכופף למשה ואומר לו, משה, מה שאמרתי 40 סתם. קבלתי 39, תגיד ליהושע ויהושע, לזקנים וזקנים, לנביאים ונביאים לאנשי כנסת הגדולה, עד שבא רבי יהודה הנשיא ואמר, אוי אוי אוי, שמא מחמת הצרות והגלות, תשכח המסירה בעל פה, בוא נכתוב 30 לסיכום, כאדם דתי, כרב, כראש כולל, כשאתה לומד את התלמוד הבבלי, החוויה שלך, אתה לומד דברי אלוהים חיים. בדיוק לזה התחיל אצלי ספר. מסכת חולין שאני מלמד את התלמידים עוסקת בהלכות טרפות, כאשר ההגדרה ההלכתית של טרפה זה כל מום או מחלה שהוטל בבהמה, חיה או עוף, והבהמה, החיה והעוף ימותו תוך שנה מאז שהתחילה אצלם המחלה, זוהי טרפה ואסורה באכילה. כלומר, אם יש תרנגול עם פצע מזוהם, אם התרנגול ישרוד את הפצע המזוהם יותר משנה, התרנגול כשר ומותר באכילה. אם התרנגול לא ישרוד את הפצע המזוהם, במשך שנה הוא טרפה ואסור באכילה. נניח שיש אישה שיש לה תרנגולים בחצר, ואחד התרנגולים מעד בגדר, נגרם לו פצע והוא התחיל להתפעל. לקחת האישה את התרנגול, באה לעובדיה יוסף ושואלת אותו הרב, התרנגול הזה יכולה להתקשר לאכילה או טרפה ואסור לאכילה? כדי שהרב עובדיה יוסף ידע מה הוא צריך לעשות, צריך להרים את התרנגול, להסתכל על הפצע המזוהם ולאמוד האם התרנגול ישרוד במשך שנה, אז הוא כשר. אם הוא לא ישרוד במשך שנה, הוא טרף. עכשיו, כדי לאמוד את זה, עובדיה יוסף צריך להיות וטרינר, אבל הוא לא.
אז איך הוא יודע? גם חכם אם הוא לא יודע ולא למד בפקולטה לרפואה, הוא לא ידע. אז איך הוא אומר לה כשר או לא? מה? סימנים בגמרא? חמת הספק צריך לאסוף. מה? לא, אנחנו אמרנו שעובדיה יוסף הוא מפחיד. אמרנו שעובדיה יוסף הוא צינור, הוא יש לו כתוב והוא רק מעביר. הוא חסר דעה עצמית. עובדיה יוסף חסר. כשנפגשתי בדרך של היציאה בשאלה, פגשתי את פרופסור ישעיהו ליבוביץ', אז הוא עדיין חי. והוא אמר לי את המשפט הבא, על גדולי הדור, כולל עובדיה יוסף. ציטט משפט מחז"ל. כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. ועובדיה יוסף חסר דעת שנבלה טובה ממנו. בסך הכל צינור. אז אני חוזר. אז איך הוא יודע? זאת אומרת שבגמרא יש סימנים וכללים. הרי אמרנו שמה שכתוב בתלמוד זאת הפרשנות האלוהית במעמד הר סיני. כלומר, כשאלוהים אמר למשה בשר טרפה בשדה לא תאכל, הוא התכופף למשה ואמר לו, תרשום עכשיו, תזכור בעל פה את כל רשימת המחלות שתהרוג את החיה בתוך שנה, ותזכור בעל פה את כל הרשימת מחלות שעכשיו אני אומר לך שהיא תשרוד במשך שנה. ומשה מעביר לי יהושע ויהושע, וזקנים וזקנים, אנשי כנסת הגדולה, עד שבא רבי יהודה הנשיא ואמר, אוי אוי אוי, מחמת הצרות והגלות, שמא תשכח כל רשימת, כל הפקולטה לרפואה, אני אעביר וכנס את זה למסכת שקרא לה חולין. וזה מה שאני מלמד את התלמידים. אבל אתה כאדם דתי חווה שאתה לומד דברי אלוהים. כלומר, הוויטרינר של עובדיה יוסף, מי הוא הוויטרינר? אלוהים בכבודו ובעצמו. ואני מלמד את התלמידים, יש גם חלק מהמחלות הם באיברים הפנימיים של החיה. צריך להיות בקיא באנטומיה של החיה, ויש גם פירוט בתלמוד של האנטומיה של החיה. ואנחנו מגיעים לטקסט שאומר, קנה הנשימה של הפרה מתפצל לשלושה חלקים. אחד הולך לריאה, אחד הולך ללב, ואחד הולך לכבד. ואני זוכר שבכיתה ה' המורה לטבע ציירה לנו את מבנה גוף האדם, שקנה הנשימה מתפצל לשני חלקים. אחד לריאה הימנית ואחד לריאה השמאלית, אבל הוא לא הולך ללב ולכבד. אבל זה יכול להיות, אבל מה שכתוב בתלמוד זה דברי אלוהים חיים, ואלוהים מן הסתם יודע למה קנה הנשימה מתפצל. ואני לוקח את התלמידים לבית השחיטה, לבדוק מי צודק, אלוהים או המורה לטבע. אם פרה, אם לבדוק, והפלא ופלא, קנה הנשימה לא מתפצל ללב שלנו. אני לא משתף את התלמידים את התובנות שלי בפנים. כי אם יש פה טעות, הטעות באה מהאדם ולא מאלוהים. ואז אני מתחיל להגיד, אופו, אולי כל מה שאני סבר, שמה שכתוב בתלמוד זאת יצירה אלוהית, זה בלוף. כי אם יש פה טעויות, אלוהים לא טועה. ומי טועה? בני האדם טועה. זאת אומרת שזה חכמי סורה, נהרדה ופומפדיטה במאה החמישית כתבו מה שהם סברו ובאו וסיפרו לנו שזה אלוהים אמר. ואני נפגש עם אחד גדולי השוחטים בבית השחיטה. מחזיק את קנה הנשימה עם הריאה של הפרה, שזה משהו ענק. מחזיק את הקנה הנשימה ואני אומר לו, כתוב פרה, כתוב במסכת חולין, שקנה הנשימה שאני מחזיק מתפצל לכבד, ללב ולריאה, תראה לי איפה. וזה אחד הרבנים שיש לו חותמת השגחת כשרות. והוא עונה לי את התשובה הבאה. אם חז"ל אמרו שקנה הנשימה מתפצל ללב ולכבד,
סימן שקנה הנשימה מתפצל ללב ולכבד. ומה שהעיניים הפיזיות שלך רואות, זו טעות אופטית. המסקנה הגמית היחידה. כי אם זה דברי אלוהים חיים, מי רואה יותר טוב? אלוהים או אני? ברור שאלוהים. ופה היה לי את הרגע המכונן. אני זוכר את הרגע הזה. זה רגע מסוים, וזאת נקודת המעבר. אני אומר לעצמי, ירון, אתה חזרת בתשובה לפני 10 שנים, שמעת הרצאות, לא היה לך כלים לבדוק אם מה שאמרו לך זה נכון. עכשיו יש לך את הכלים, תבדוק. זאת הנקודה המכרעת. להגיע לתובנה, מרגע נתון מסוים, אני בודק. ואני קובע לעצמי את נשוא הבדיקה. את מה אני רוצה לבדוק? אני רוצה לבדוק אם תנ"ך זה דברי אלוהים חיים או לא? לא. התנ"ך לא רלוונטי. מאוד קשה לי להסביר את זה לציבור החילוני, שלפי השקפת העולם הדתי, התנ"ך הוא כחרף שאין בו ממש. הוא מאוד קדוש. הוא קדוש מאוד. וקוראים אותו בימי שני וחמישי וביום שבת כספר קדוש, אבל הוא חסר משמעות משפטית. אז מי משפיע על חיי? מי הוא הנשוא הבדיקה שאני רוצה לבדוק? האם הוא יצירה אלוהית או יצירה אנושית? את התלמוד הבבלי. ואיך אני בודק? אני עובר על הש"ס מההתחלה, כאשר שימת הדגש זה הבעה בטקסט של משהו מציאותי או מדעי. אני רושם אותו, מגיע הביתה ובודק האם המציאות הזאת תואמת את המציאות שאנחנו מכירים. אם היא תואמת, וואלה, זה דברי אלוהים חיים. אבל אם יש פה טעויות, זאת יצירה אנושית. זה מה שאני עושה במשך 3 שנים. אני מגיע לכולל ופותח 2 גמרות, אחת שאני מלמד את התלמידים ואחת שאני בודק. מגיע לטקסט, רושם בבית אני בודק, טק, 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 ונופל לקרשים. ריבוי השגיאות של חז"ל בתלמוד כל כך רב, לא רק ביחס לידע שיש לנו היום, שכל אדם סביר מבין שלא אמורים לדעת, גם ביחס לידע של תקופתה. הם בעצם, וזה מאוד מוזר, הם בעצם ישבו בבית המדרש ובדו מליבם מציאות. זה מדהים. אני אתן לכם דוגמה. הם באים ומספרים שהאיילה יש לה רחם צר, הנרתיק של הצר. והיות והנרתיק של הצר, כשהיא באה לקורעת ללדת, היא לא יכולה ללדת, הוולד לא יוצא. אז הקדוש ברוך הוא, על כל איילה ואיילה. לפני הלידה, הקדוש ברוך הוא מזמן לה נחש, והוא מקיש אותה, והערף מרחיב לה את הרחם ואת הנרתיק. וכיצד האיילה, כשהיא באה ללדת, היא עומדת בצוק. ככה נאמרים. והוולד שהיא יולדת אותו, הוא נופל לתהום. אז איך יש יעלים? הקדוש ברוך הוא בזמן הלידה מזמן נשר. והנשר תופס את הוולד. עכשיו אתם צוחקים, לפני שנה, אני נוהג לקחת טרמפים חרדים, כי זה מרתק אותי. אני עכשיו נראה חילוני, ואני משתעשע איתם כאילו אני חילוני ואני מסובב אותם, ואני נהנה מזה. וזה מומלץ, פשוט חוויה. עולה לאברך, ומתחילים בדברי אלוהים חיים וזה, ופתאום הוא בא ואומר לי, אני אביא לך ראיה שאלוהים קיים. אני אומר לו, תבין? הוא אומר לי, תשמע, כשהיעלה הולכת ללדת, הוולד נופל לצוק, והקדוש ברוך הוא מזמן נשר. איך זה תמיד בא הנשר? הם צוחקים, אבל הוא אמר את זה
בלהט אמוני. ואצלו זאת ראיה שאלוהים אכן משגיח ומסובב את כדור הארץ ויצירו. עכשיו, היות וההתמחות שלי הייתה פסקי ההלכה, הפוקוס שלי בבדיקה היה במיוחד בפסקי ההלכה שמבוססים על מציאות שגויה. כי בעצם אנחנו באים לפה, אנחנו עושים דברים הלכה למעשה, כאשר היא מבוססת או מוסקת על פי מציאות שגויה. כל דיני נידה, כל דיני טהרת המשפחה, ואני, אחד החברותות שלי, הוא היה המוץ של הקהילה. היינו לומדים ביחד, והיינו מקבלים קהל. נשים באות עם מעטפה ותחתונים. שנות הרב, יש שם איזה כתם דם, אנחנו ניתן מחכה בחוץ, ואני והוא היינו יכולים לשים את התחתונים עם הכתם דם מול השמש, כדי לראות את הצבע של הדם, אם הוא צהוב, אם הוא אדום, ואם הוא חום, ואז לקבוע אם היא טהורה או טמאה. ובעצם כל הדיני טהרה האלה מבוססים שגויה. חז"ל לא ידעו בכלל את המחזור הדם שיש לאדם. הם סברו שיש לאישה שני סוגי דמים שונים. יש את דם הפצע ויש את דם המחזור של פיזית שונים. ודם הנידה, דם המחזור הוא טמא, היא אסורה, והאנטומיה של רחם האישה יש לה שם חדר, לול, עלייה, פרוזדור, ואם אדם נמצא בעלייה זה טהור, ואם זה נמצא בחדר אז זה טמא, אבל אין חדר, אין עלייה, מה עושים עם זה? ואתה לומד ומתפלפל בישיבה, והדברים מגיעים לידי אבסורד. אני רוצה שעכשיו אני רוצה להגיד לכם את החוויה המתפלפלת בפול גז על ניוטרל. אחד הדברים בדיני טריפה זה חז"ל סברו שלאריה, לנמר, לנשר ולנץ ולזאב יש ערש בציפורניים. ונניח שזאב נכנס ללול של תרנגולים, כל התרנגולים צועקים קוקוריקו מרוב פחד, זאב מחליט לעזוב אותם לנפשם ויוצא החוצה. אף על פי כן כל התרנגולים שבלול טריפה ואסורים באכילה. למה? שמא הזאב התיז ערש בציפורניו. והיות והוא לא שרט אף תרנגול, אני לא יודע איזה תרנגול חטף את הערש. מחמת הספק, אפרופו ספק, אנחנו מטריפים את כל התרנגולים שבלול. ואני מגיע הביתה, פותח דפי זהב ערב ויטרינר, מרים אליו טלפון, ואני אומר לו, שלום, שמי ירון, אני חרדי, אפשר לשאול שאלה? כן. תגיד לי, לאריה יש ערש בציפורניים? לא. לזאב? לא. עכשיו תראו, בעצם ההתמחות שלי זה פסקי ההלכה. אני אומר לעצמי, ירון, יכול לבוא אליך חכפת. ויגיד לך, כבוד הרב, נכנס זאב, הוא נכנס משועל ללול, מה הדין? מה אני אומר לו? אני אומר לו, כתוב בשולחן ערוך שכל התרנגולים טריפה כי לזאב יש ערש, או שאני אומר לו, הווטרינר אומר שאין להם ערש. מה אני עושה? ואני נוסע לפני לגדול הפוסקים, חכה בתור, לשאול אותו את השאלה. ואני שואל אותו. אני אומר לו, כבוד הרב, למה כשנכנס זאב ללול של תרנגולים, אנחנו אוסרים ומטריפים את כל התרנגולים שבלול? ואז הוא אומר לי, מה השאלה? מה הבעיה? אני אומר לו, כבוד הרב, לזאב אין ערש בציפורניים? מה הוא משיב לי? לזאב אין ערש בציפורניים? זו קושייה. זו קושייה. אז פתאום תבינו, תמיד חכם ומבוגר, אתה מרגיש מין יראת כבוד בפניו. ואז אני פתאום אומר לעצמי, מה זה זו קושייה? קודם כל הוא לא ידע שלזאב אין ערש. ומה זה זו קושייה? הרי הנה יש פה טעות. אז כל העסק הזה זה לא אלוהים אמר. אדוני, כבוד הרב, כל המגדל קלפים הזה, שאתה מתפלפל בו, הוא להבל וריק. עכשיו תראו את האבסורד החמור. מי שמה פלפול בגמרא.
ואני זוכר שאנחנו כאברכים מתפלפלים בזה. ובלהט. זה המעניין, אתה מתפלפל בזה בלהט. מה הדין כשזאב נעץ את ציפורניים בתרנגול? לפני שהוא הספיק לשלוף את הציפורניים בתרנגול, בא צייד והרג את הזאב. השאלה, האם הזאב מתיז את הארס בזמן שהוא נועץ את ציפורניים בתרנגול? או שמא הוא מתיז את הארץ כשהוא שולף את הציפורניים מהתרנגול? אחד אומר ככה, ואחד אומר ככה, ואתה מתפלפל, אתה לא אומר, רגע, מה אנחנו מתפלפלים? בוא נרים טלפון לווטרינר, אנחנו הרי לא יודעים, נכון? לא עושים את זה. אתה פשוט מתפלפל על דברי מציאות. זהו, ואז בשלב מסוים כבר הבנתי שזאת יצירה אנושית, והתחלתי צעד נוסף. אם זאת יצירה אנושית, אז אני יכול כבר לבקר אותה. זאת נקודה חשובה לכן כחברה ישראלית, למה? להבין את התפיסה הדתית, את החוויה הדתית. כי ברגע שאני תופס ומאמין שכל החוקים הם אלוהי, אז גם המוסר הוא אלוהי. וברגע שזה מוסר אלוהי, אני חייב לציית לו. כי אני בסך הכל מה אני קטן, אחר ואפר, אני בן אדם. זאת אומרת שהציות יבוא לידי ביטוי, במיוחד יבוא לידי ביטוי, במקום שאני מציית בניגוד למצפון האישי שלי. כי אם זה המצפון האישי שלי תואם את הציווי, זה לא ציות, כי אני עושה את זה מהמצפון האישי. איפה הציות בא לידי ביטוי? שזה מנוגד למצפון האישי, וזה בא בשני סיפורים דרמטיים בתנ"ך. שני סיפורים דרמטיים. תמיד זה מרתק אותי לקרוא את זה כל פעם מחדש. וזה עקדת יצחק וגירוש הגר. בא אלוהים לאברהם אבינו ואומר לו, קח את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלהו לעולה. ומה עושה אברהם? וישכם אברהם בבוקר. הוא הזדרז לציית לאלוהים. הצפון האישי שלו אמר לו, זה בנך יחידך, אתה אוהב אותו, אתה אבא. אבל הנה הניסיון שלי, אומר אברהם, לציית בניגוד למצפון האישי. תראו כמה שזה מבהיל. הציבור הדתי והחרדי מתחנן לציית לחוקים בניגוד למצפון האישי. מבין איזה מסה זה? שרה באה ומבקשת מאברהם אבינו לגרש את הגר ואת בנה. אברהם לא רוצה, הוא אוהב את הגר, הוא אוהב את הבן ישמעאל. בא אלוהים אומר לאברהם, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. מה עושה אברהם? לוקח מים ולחם ומשלח את הגר ואת בנה המדבר. ואז כשאני מבין שבעצם זאת יצירה אנושית, אני בודק את המוסר, את האתיקה. זה מה שחשוב. ברגע שאני מזהה שזה אנושי, אני כבר מבקר אותה ברמה האנושית. כי אני כבר מסוגל, אני גם בן אדם, כמו שבני האדם האחרים כתבו. והאתיקה של הדת היהודית, אני אקצר כי אני לא רוצה להיסחף לדברים קשים. בגדול, אני חיברתי ספר שנקרא הדת קמה על יצרה. הוא ספר קשה. הוא ספר קשה כי הוא חושף את המוסר הדתי. הוא חושף בעצם שיש לנו פה מסה, ציבור ישראלי, שילך לפי המוסר הזה בניגוד למצפון האישי שלו. אני רק אצטט לכם משפט אחד שתבינו את הכיוון. ובשולחן ערוך כתוב שגויה שבאה ללדת בשבת, אין מילדין אותה בשבת. אומרים לה, תבואי ביום ראשון. תראו, זה חמור. לפני איזה שבועיים, 3, עובדיה יוסף, היות ואין לו דעת, פשוטו כמשמעו, הוא נתן הוראה. לא יודע אם שמתם לב, נתן הוראה. היום. תראו, אתם חייבים להפנים את המשמעות. הוא
תפנימו, אתם לא תיאבקו. לא תיאבקו על חירותכם. כי עובדיה יוסף הוא מנהיג של מפלגה שיש לה כוח פוליטי ושיש לה כוח לחוקק לנו חוקים. בא והציע והמליץ לרופאי ישראל להשתדל להתחמק. לא לחלל שבת כשהחולים או היולדות הם לא יהודים. אם אתה לא יכול להתחמק, אז מותר לך. למה מותר לך? לא בגלל שזה נכון לעשות את זה. כי אם לא תציל אותם, את הגוי, זה יתפרסם ב-CNN. אם זה יתפרסם ב-CNN, אז יבואו ויגידו, אתם לא מצילים את הגויים, אנחנו גם לא נציל אתכם. אז בעצם כשאתה מציל גוי, זה פיקוח נפש של יהודי. את תפיסת העולם ש50% מילדי ישראל לומדים שיהודי מציל יהודי, אבל יהודי לא מציל אינו יהודי. מבינים את המשמעות הזאת? 50% מילדי ישראל. זהו. זאת הסיבה שאמרתי, אני את ילדיי לא משאיר פה בקהילה החרדית. אני לא נשאר בקהילה שעושה אידיאליזציה, שתחת מעטה וכסות של אלוהים ויראת שמיים עושים את הפשעים הכי נוראים. והיה לי אירוע מכונן, ובזה אני אסיים, היה לי אירוע מכונן נוסף שאמרתי, זהו, שכבר לא הייתי מסוגל פיזית להמשיך להיות בקהילה. נהרגו 5 צנחנים במלחמת לבנון. באותו יום ליווינו את אחד הרבנים כשמת בסיבה טובה. והייתה אווירה נורא קשה עם 5 צנחנים שמתו. אני שואל את אחד התלמידי חכמים, באיזה מצב אתה מצטער יותר, עם הרב שמת בסיבה טובה או 5 צנחנים שמתו? הוא מסתכל עליי בתמיהה, כאילו נפלתי מהירח. אבל ברור. 5 צנחנים האלה שלא שמרו שבת והיו בו עלי נידות, טוב שהם מתו צעירים. כי אם הם היו ממשיכים לחיות, הם היו ממשיכים לחלל שבת ולבעול נידות. והם היו ממשיכים לקיים עבירות. אבל הרב שקיים מצוות, כל יום שהוא איננו, רע לו ורע לעולם. פתאום אני באמת חוויה. פתאום אני הרגשתי שהחבר'ה האלה, הציבור החרדי, האברכים ובחורי הישיבות, לומדים את השור שנגח את הפרה ועוברה יצא בצידה. האם חייב על העובר חצי נזק או רבע נזק? ומה דין פרה אדומה שצמח לה שערה לבנה בזנב ויום למחרת שערה לבנה באוזן? האם נקשרה להיות פרה אדומה או פסולה להיות פרה אדומה? ומה הם חווים? שבזכותם העולם קיים. ועושים אידיאליזציה לא להתגייס ולא לעבוד, כי מגיע להם שאחרים ישמרו עליהם ומגיע להם שאחרים יפרנסו אותם. הפער הזה בין הפלפול הבל וסרק הזה לבין החוויה שבעצם כל העולם קיים בשבילם ולכן מגיע להם. אמרתי, אני לא רוצה להיות בקהילה. זהו, ובשנת 1994 לקח לי איזה 2-3 לשכנע את האישה, לא היה כאן. היא השתכנעה ויצאנו בשנת 1994, ועכשיו אני פה לפניכם ומקווה הצלחתי להעביר את המסר שבשעה שחירותו של האדם נגזלת, אל לו לאדם להחריש. ואם אנחנו נצקצק, אנחנו לא נהיה. לא נהיה. זה המצב. לפני 15 שנה פגשתי איש עסקים שפרסם חולצה עם דוגמנית טישרט. החבר'ה החרדים אמרו, מה פתאום? זה לא צנוע. אמר להם, לא צנוע, אז רק תסתכלו. אמרו לו, אוקיי. הלכו מיד לשלטי חוצות במדיה, אמרו לו, תשמע, הבחור הזה אומר לנו שלא נסתכל. אם אתה מבטיח לפרסם את הטישרט הזה, אנחנו פונים לשטראוס, לאוסם, לכל מוצרי המזון שאנחנו נותנים להם השגחת כשרות, אומרים להם לא לפרסם בפוסטר מדיה. הם מיד התקפלו.
והוא נאלץ לעשות פוטושופ עם שרוול ארוך. ואז הוא מספר לי פתאום, אחרי שעשינו את הפוטושופ, כל הנשים מתקשרות ורוצות את החולצה עם שרוול ארוך, אבל אין. אין. יש לי רק טישרט. ואז אני אומר לו, תדע לך, שבעוד 15 שנה יהיו קווי מהדרין. אומר לי, מה השתגעת? אנחנו נדע. אני אומר לו, לא השתגעת. כי אז, כשאני הייתי חרדי, כבר היה לנו קו מהדרין. אתם לא ידעתם משהו. לא, היה קו מהדרין. כי למה שניסע באגד ונראה אישה ואז נשתוקק אליה, וברגע שנשתוקק לאישה זאת עבירה חמורה שאני ידון בגהנום בצואה רותחת. עכשיו אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת, נקודה מהותית, כדי שתבינו, זה לא מצליח. זאת נקודה מהותית בעניין הזה של האישה, של כבוד האדם, של כבודה של האישה. הציבור ה-50% הזה, שאנחנו מדברים עליו, הוא מתחנך בגיל 0, בגיל 3, שאסור, זאת הנקודה המהותית, אסור להרהר הרהור מיני. יש איסור, זאת הנחת העבודה. וגבר שמנהרהר הרהור מיני, הוא יקבל עונש חמור בגיהנום, ואתה נכנס לחרדה. אדם דתי, כשהוא נכנס להרהור מיני, הוא נכנס לחרדה. ולמה? זה טבעי להיכנס לחרדה. כי אני מקבל גיהנום, צואה רותחת. אתם יודעים מה זה צואה רותחת? אני גם לא יודע, אבל זה מפחיד. זה נורא מפחיד. ואז כשאתה הולך ברחוב ורואה אישה, אתה נכנס פשוט בחרדות. זאת אומרת, מה אני רוצה להגיד לך? שזה טבעי, מאוד טבעי, שאדם דתי וחרדי לא יוצא לפגוש אישה. כי הוא לא רוצה לקבל עונש. וזה טבעי שהוא יוצא קו מעט. למה אבל עושים את הקישור הזה? אישה היא ערבה, הקול של הערבה, האצבע שלה הקטנה הוא מקום הטורף. מקום הטורף, מי שלא יודע, זה פשוט האיבר המין שלה. זאת אומרת, עושים את הקישור הזה, גם אם למשל אוסרים עליה להסתכל על אישה בתור אדם דתי, אבל אומרים לי, אישה זה ערבה, אישה היא איבר מין. זאת אומרת, עושים לי ישר את הקישור הזה גם בכתובים הקדושים. אז כאילו, איך אני לא אערער על אישה בתור איבר מין? אם אומרים לי שאישה היא איבר מין, איך אני לא אחשוב על זה? איך אני אמנע מהאיבר? הם באמת חושבים. זה לא משנה המסרים שלהם. מה שמשנה, שאנחנו כיצורים אנושיים, יש לנו תשוקה. וזה כיף שיש תשוקה. זה תענוג שיש תשוקה. וזה טבעי. אז זה לא משנה לי ככה. והם אומרים שתשוקה אסורה. לא רק אסורה, תקבל על זה עונש, הם מכניסים לך לחרדה. ילדה בת 3 אסור לה ללכת עם חצאית מעל הברכיים. ילדה בת 3, אתם מבינים את זה? ואז גם את הנשים מחנכים שהיא צריכה להרגיש שאסור לה להיות בקרבת גברים. כי היא מכשול, והיא בעצם לפני עיוור לא תיתן מכשול. ברגע שאני הולכת ואיזה גבר רואה אותי, הוא יכול לפנטז עליי כל מיני פינטוזים. יודעים שיש סיפור בתלמוד. אתה אומר לי אצבע ולא אצבע, מסופר בתלמוד שרבי עקיבא ראה עץ דקל. ובצמרתו ראה אישה יפה. והוא התחיל לטפס על העץ הדקל, אני לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל זה מה שמסופר. ובאמצע הוא התגבר על יצרו. טוב, אני רק לעשות את זה באופן רשמי, אני סיימתי. תודה רבה. בואי תעזרי לי עם שאלות, אני לא אוהב... ניקח תגובה של שאלות ואין לי ברירה להיות קודם. דיברת בהתחלת ההרצאה על בית ספר הממלכתי והזה של התורה, אני חושבת, ופה הדרך שלנו להתחיל אולי להילחם, שרוב העם שלנו הוא מאוד מסורתי, הוא אפילו לא דתי, והבעיה שלנו היא, כמו שאמרת, עם המסורת הזאת, שאנחנו מחברים אותה לדת. כאילו אפשר שתהיה מסורת, היא לא תהיה מחוברת לדת.
איך אנחנו מתנגדים לזה? אני באה מבית מאוד מסורתי, ומאוד קשה לי להתנגד לזה. הסיכוי שלי להצליח הוא אפס. העולם הדתי החשוך, אוקיי, זה מין אמונה עיוורת, אבל אתה מדבר עם אנשים שהם כאילו ביום יום נאורים ובנותים והכל, ועדיין המסורתיות שם היא כל כך חזקה. יש פתרון אחד, והוא פתרון מערכתי. אנחנו לא נמצאים במצב טוב. המצב שלנו, למעשה לפי ההתפתחות שיש כרגע בנקודת הזמן הזו, כמעט ואין סיכוי שנשרוד פיזית מדינת ישראל. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל זה לא אני אומר את זה. כל האנשים שמתבוננים, הכלכלנים ואנשי ביטחון שהם קצת מתבוננים על תהליכים הכלכליים, יש פתרון אחד מערכתי. חייבים לעשות פתרון מערכתי כי להילחם נגד איזה קו מהדרין בירושלים, אתם שופכים זרע לבטלה. קו מהדרין פה, אין, הקטע של הערעור הוא נקודת, הוא הנחת העבודה של הציבור הדתי. אתה חייב לשנות את הבסיס, שורש הבעיה. וכדי לשנות את שורש הבעיה, אתה חייב לבטל את מוסדות החינוך שמחנכות שערעור מיני הוא אסור. כי כל מה שאתה תחנך שערעור מיני הוא אסור, אין מנוס מהדרת נשים, אין מנוס. והפתרון הוא מערכתי. חייבים להפריד את הדת מהמדינה. המשמעות של הפרדת הדת מהמדינה זה ביטול הרבנות הראשית. אין. ואתם יודעים כמה רבנים יש בתל אביב? חוץ מ... לא יודע, יש רבני עיר פה בתל אביב? יש רבני שכונות, מה זה רבני? רבני שכונות, אבל רב עיר יש? רב לאו. רב לאו? עדיין? לא, מצגר. מצגר. לא משנה, יש רב. יודעים כמה רבני שכונות יש בתל אביב? 72 רבני שכונות. יש לך רבני עיר, יש רבני עיר שהם גם ספרדים וגם אשכנזים, ויש רבני יישוב ורבני כפרים, ויש בתי דין רבניים. 12 בתי דין רבניים יהודים, דתיים, 8 בתי דין שרעיים, מוסלמים, ו2 דרוזים. יודעים, כל בית דין רבני זה לשכה, זה מזכירות, כמה 5 או 7 דיינים. זה כסף. ומה המשמעות של בתי דין? מה זה בית דין? זה בית משפט. זה בית משפט, מערכת חוקים. זאת מערכת חוקים המתנגדת למערכת המשפט הישראלי. עכשיו תסבירו לי את ההיגיון. זה פשוט מטורף העסק הזה. יש פה טירוף מערכות. יש לנו מערכת חוקים, יש לנו בית מחוקקים, ואנחנו רוצים לחוקק חוקים על פי האמנה של האומות המאוחדות. ומה אנחנו עושים במקביל? טוב, בואו שיהיו לנו עוד כמה בתי דין שמתנגדים לחוקים האלה. יודעים שהייתה בחורה חרדית שהוריה נפטרו בתאונת דרכים, והיו לה אחים. והאחים שלה לא רצו לתת לה חלק בירושה, כי לא מגיעה לה ירושה על פי חוקי התורה. בת, לא יורשת. היא הלכה לעובדיה יוסף, ושאלה אותו, האם מותר לה ללכת לבית משפט חילוני, כדי שיאכוף את האחים שלי לתת לי גם חלק בירושה. שימו לב, נראה לשאול אותו עובדיה יוסף כשהוא היה רב ראשי ישראל, שקיבל 40,000 שקל לחודש. ומה הוא השיב לה? כל ההולך לבית משפט חילוני, הרי זה מחרף ומגדף ומרים יד בתורת משה רבנו. אסור לך ללכת לבית משפט. זאת אומרת, אין לגיטימיות למערכת החוקים הישראלית על פי 50% מילדי ישראל שמתחנכים. אתם מבינים את המשמעות הזאת? ואנחנו מתקצבים, ואני כל הזמן רואה לנגד עיניי גנן שזורע זרעי קוצים, מזבל, משקה, ובוגדים קוצים, מה לעשות? ואז הוא מתלונן שהקוצים דוקרים אותו. זה המצב שלנו. יש לנו בתי דין רבניים, יש לנו רבנות ראשית, אנחנו מתקצבים אותם, נותנים להם לגיטימיות, נותנים להם במות בטקסים, וכשהם באים ואומרים, לא, אנחנו לא מוכנים שנשים ישירו, הם מתחילים לבכות. מה? זה החוק הדתי אומר שאסור לשמוע כל אישה, ואתם נותנים כסף לזה. מה אתם רוצים שהרב ילך נגד החוק שלו? אתם נותנים לו משכורת כדי שהוא יקיים את החוק שלו.
את האבסורד, יש פה איזה אבסורד בסיסי. אפילו טירוף מערכות. מה עושים? מפרידים את הדת מהמדינה. כן. כן, כן. רציתי לשאול לגבי המחיר האישי שלך בשלבים ההתחלתיים שבהם הבנת שאתה רוצה לצאת מהמקום שאתה נמצא בו. האם באיזשהו מקום בתקופה הזאת שהחלטת לעשות את ההובלה באמצע הלילה ועברת למקום אחר, חשבת שהעולם הזה יחפש אותך, ימצאו אותך, ירדפו אחריך, חשבת שלך אתה 7 ילדים, אישה, ברמה של המחיר האישי? לא חששתי. הם חששו ממני. הם הוציאו הוראה לא להיות בקשר איתי, הם פחדו מאפקט הדומינו שנמשוך. הם ידעו אם אני יוצא, אני נשארתי תלמיד חכם, ואם אני עושה את הצעד הזה, אין להם מה למכור. היה לי חשש אחר לחלוטין. איך אני מסתדר כלכלית? אני עולה חדש, ולא עולים חדשים, ולא סל קליטה. הציבור החילוני לא רגיל בכלל לסייע. אני באתי מחממה, מבחינת הארגון הקהילתי החרדי מחממה. זאת הייתה מעין התאבדות כלכלית, זה אומר שאני בבוקר חילקתי עיתונים, קמתי ב3 בלילה, וחילקתי בערב גלובס, ובלילה מלצרתי. זה לא היה ככה. ומזה חשבתי. רציתי לדאוג שהילדים יהיה להם אוכל, שהילדים ירגישו נוח, שיתקרנו, אלה הדאגות. וזה כואב לי, אני אומר לכם את זה בכאב. יש בציבור החרדי, אני עד עכשיו בקשר עם החרדים ודתיים, יש שם הרבה שרוצים לבוא אליהם. אבל אנחנו לא אומרים להם בואו. אנחנו לא, אין לנו את זה. אין לנו גאווה יחידה בערכים של העולם הנאור. יש רופאות, יש עורכי דין, יש שופטות בזכות העולם הנאור, ואנחנו לא גאים. זה אומר שצריך להילחם, אבל אין משנה סגורה. המלחמה הזאת היא מאוד לא ברורה. יש 2 דברים שצריך לשים את העולם הדתי. יש את אלה שכבר התעוררו, כמוך, אבל אין להם את האומץ לעשות צעד לצד השני. והצד השני הוא מאוד קשה. מי שלא עבר את זה לא יודע. זאת אומרת, אי אפשר, כמעט היכולת לשרוד היא אפסית בגיל מבוגר. בגיל צעיר כן, בגיל מבוגר אין הרבה אנשים שעושים את הצעד לצד השני. איך אנחנו כחברה כן יכולים לעזור? פה העזרה היא אמורה באמת להיות עם סל קליטה או כאזרח. הנה, נתן שמקבל החברה חייבת שתהיה לה מוסדות מדיניים. עד שהוא יתבסס במקצוע חדש, משהו כזה, ואין את זה. פשוט אין. אז זה מלחמה אחת, איך עושים אותה. המלחמה השנייה זה מול אלה שעדיין לא התעוררו. אני קוראת לזה שהם פשוט ישנים, הם פשוט לא רואים את האמת. אי אפשר לעורר בן אדם כזה, זה רק עם טראומה או משהו. זאת אומרת, אני לא רואה שום יכולת להילחם בדבר הזה. זה פשוט ראש בקיר, אין שום דרך אחרת. אם אני מדברת עם בן אדם, הוא אומר לי... בואי נתמקד בשאלה. יש לך שאלה? כן. אני הבנתי את השאלה, אני אענה לך. אני משיב לך. כן, איך נלחמים? תראו, אני חוזר על המונח הזה שאני תמיד אומר. אנחנו חייבים פתרון מערכתי. כלומר, אנחנו חייבים לבטל את מגזרי החינוך ולהכיל חינוך אחר שמבוסס על הערכים ההומניסטיים, הליברליים. לבטל את קצבאות הילדים. 70% מקצבאות הילדים, שזה, קצבאות הילדים זה 6 מיליארד שקל בשנה. 6 מיליארד שקל בשנה, 70% מהסכום הזה הולך למשפחות מעל 5 ילדים. כלומר, אנחנו לא אומרים להם, תתכננו את המשפחה כמו שאנחנו מתכננים. ברגע שאנחנו נעשה את 3 הדברים האלה, הפרדת דת מהמדינה,
ביטול מגזרי החינוך, והחלת חינוך ליבה על פי הערכים אומנים, וביטול קצבאות הילדים שיגרום להם למצב כלכלי לא קל, זה יגרום להם לחשוב, יגרום להם להטיל ספק, ואמא שאין לה מטרנה לתינוק, אני קורא לזה אלוהים. המציאות גדולה מאלוהים. יודעים שבפולין ירדו נשים חרדיות לזנות? מציאות, עם כל הכבוד לאלוהים. ויש כבוד, המציאות גדולה ממנו. אנחנו חייבים לרצות, אנחנו הציבור החילוני הנאור, צריך להבין שיש לנו מטרת על, שהמדינת היהודים תהיה על פי האמנה של האומות המאוחדות, כלומר מדינה נאורה. אז אנחנו צריכים להילחם למען. טוב, יש לי שאלה. אני, בכלל שאלה אחת, וגם לא יש פה אנשים שאני בטוחה שכבר רוצים לקום. ירון נשאר פה, ואני בטוחה שהסכים להמשיך לענות לכם, אני יודע שיש זמן קצר, לא לכל הלילה, ואני בטוחה שהסכים לענות לכם על עוד כמה שאלות. אבל בואו נשחרר את מי שרוצה ללכת. אז תודה רבה ירון. תודה רבה.